שלום כולם, כאן בועז פיילר, עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 לאוקטובר 2015, קודם כל שבוע טוב, יום ראשון היום. ערך בבטולה, עובר למוזניים כבר בצהריים, הוא נצמד למרקורי שסוף כל סוף מתחיל לזוז קדימה על ראש דרקון, הוא עושה זווית של 60 מעלות השבתיים, מה כל זה אומר לנו? אז תראו, היום הזה מדבר המון על תקשורת, קודם כל על תקשורת בין אישית, על תקשורת קבוצתית, ועל זה שאנחנו היום צריכים לקחת פרויקטים קדימה, אבל בצורה משותפת, לא לחשוב על איך שאני זז קדימה לבד, אלא איך שאנחנו כזוג או כקבוצה מזיזים את הדברים קדימה, ולכן זה מדבר הרבה על הקו הנכון בין ויתור והקרבה עצמית למשהו שהוא גדול מאיתנו, לבין הדברים שאנחנו מרגישים שאנחנו פשוט חייבים להתעקש עליהם ולעמוד עליהם, ואיך אנחנו מתקשרים אותם החוצה. אנחנו יכולים להתעכל עם הזווית של 150 לקירון בין השמש לקירון היום, והזווית המדויקת, המולות של השמש לאורנוס, אנחנו יכולים להתעכל קודם כל בשינויים פתאומיים, שאנחנו נצטרך להיות גמישים איתם ולזוז איתם קדימה. חייבים להשאיר את המוח היום גמיש, חייבים להשאיר את הרעיונות שלנו גמישים היום, וכדאי מאוד שגם נקשיב לאינטואיציה שלנו היום. אז עוד פעם, הבלנס הנכון בין הדברים, אבל אנחנו יכולים באמת להתעכל במקרים לא צפויים, בשינויים פתאומיים שאנחנו נצטרך להיות אדפטיביים אליהם. ומלבד זאת יש הרגשה שאנחנו נוכל להיות חשופים היום, אנחנו גם יכולים להיות כאלו בעצמנו, אבל גם נוכל להיות חשופים היום לכל מיני אגואים שנושפים ושואפים הרבה בסביבה שלנו, כלומר משהו שנע בין חשיבות עצמית לא מבוקרת לבין פעולה שנובעת מחוסר ביטחון עצמי. אז אנחנו צריכים לשים לב לכל הנדה הזאת היום ולשים דברים תחת איזון. שיתחיל לנו שבוע כיפי וטוב, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.